טביעת רגל מימי היא סך כל המים שאנחנו צורכים, והיא מבטאת את מידת ההשפעה שלנו על כדור הארץ. אמנם רובו של כדור הארץ מכוסה במים, אבל רק 2% מתוכם הם מים מתוקים הניתנים לשימוש. אנחנו צורכים מים באופן יומיומי, כמו בשימוש בשירותים ובהיגיינה אישית, וכמובן שכולנו מודעים למחסור המים והחשיבות בחיסכון מים, במיוחד כאשר מגיע חשבון החודשי. אבל מה שרובנו לא יודעים, זה שברוב הדברים שאנחנו צורכים, יש מים. הרבה מאוד מים שמושקעים בתהליכי ייצור השונים. אלו הם מים וירטואליים, שבדרך כלל אנחנו לא לוקחים בחשבון, בגלל שלא רואים אותם. אבל למעשה, מעל 90% מהמים שהאדם צורך, מושקעים בייצור ובגידול האוכל שלו. ובסופו של דבר, בשביל להכין לעצמך חביתה, אמנם לא השתמשת במים, אבל בתהליך הייצור של הביצה נדרשו 200 ליטר מים. וכשאתה מכין לעצמך כוס קפה, זה לא מסתכם רק במים הרותחים. כי בייצור הסוכר, הקפה והחלב מושקעים יחדיו 210 ליטר מים. גם בשביל שתוכל ליהנות מסטייק עסיסי יש צורך בלא פחות מ-6,000 ליטר מים. נשמע הרבה? עכשיו נסו לדמיין כמה מים אנחנו צורכים ביום. 500 ליטר? 1,000 ליטר? מסתבר שכל אחד מאיתנו צורך מעל 10,000 ליטר מים ביום. נכון, אמנם לא נפסיק לאכול, אבל מודעות תביא לשינוי. החל מהחקלאי שיכול להשתמש במים בצורה יעילה יותר, ועד אלינו הצרכנים שיכולים לבחור ולצרוך בתבונה. למשל, לבחור במזון טבעי במקום במזון מעובד, וגם במקומות שאפשר להפחית את הצריכה. כל השינויים האלו יחד יכולים להביא לחיסכון משמעותי ולמנוע את ייבוש מקורות המים בעולם.